אנחנו נוסעים לשדות ים. ישראל היא מעצמה בתחום השייט. עם כל הכבוד למה שקורה בכדורגל, בכדורסל ואפילו בטניס, ההישגים הגדולים שלנו מגיעים מתחום השייט ויש להם אפילו צבע של זר. מה יש בישראל או בישראלים, או לא יודע, אולי זה שדות ים, אולי תגידי לי מה, שמצליחים להביא הישגים בשייט? כמעט בכלום לא בספורט, יהודים לא טובים בספורט, אבל בשייט כן. למה? יש משהו בשייט שאופי הישראלי מתאים לזה. החוצפה, הערמומיות, זה מאוד מתאים לספורט הזה. כנראה שמצאנו את המקום שהמנטליות הישראלית היא מתאימה לשם שינוי, וזה לא משהו שלילי. היום אנחנו בשדות ים, ואנחנו הולכים לראות פרויקט מאוד מאוד מיוחד. 3 צוותים של בנות בתחום 470, שחושבות על אולימפיאדת לונדון 2012. 2012, אחד משלושת הצוותים האלה עומדים על הפודיום בלונדון, ונותנים מדליה יפה להם, לאגודה ולעם ישראל. נא להכיר את גילי אמיר, ראש השבט של אגודת השייט בשדות ים, שחושבת כבר עכשיו 5 שנים קדימה. מה שמאפיין את המקום המיוחד הזה, שמתפקד כבית גידול לשייטים אולימפיים. הדרכתי בצבא בקורס חובלים, ופשוט קיבלתי טלפון, זימנו אותי לבוא להתנסות בחוויה הזאת ולראות אם אני... מה זאת אומרת קיבלת טלפון? למה אני לא מקבל כזה טלפון? כנראה כי אתה לא בקריטריונים שנחפשים, קריטריונים פיזיים מאוד מסוימים. גבוה, רזה וחזק. זאת אומרת שאני הפוך. כן. אתה תישאר בטלוויזיה, אל תבנה על... הקבוצה הזאת בנויה על הרעיון שעובדים ביחד, שיום אחד אני אהיה יותר טובה בתנאים מסוימים, אז היא תרוויח מזה ותשתפר. רוח אחרת היא יותר טובה, אני ארוויח מזה. ואנחנו עובדות ביחד לגמרי, ויש רק פרגון, ואין פה ציפורניים. הן קמות כל בוקר, מפליגות בים סוער, בים שקט, בים רגוע. הן לא מפחדות מכלום, וזו דוגמה למה שאפשר לעשות כאן בשייט, במיוחד בבית החם של שדות ים. הקטע הראשון, חימום קצר, חוזרים אליי מכיוון הדייג, יוצאים למלאה, בסדר? הולכה, לא ארוכה מאוד, קדמית וחזרה הולכה, ואז או שאני שם 2 מצופים, מתחילים לרוץ עליהם קדמית מלאה. אחת הטרגדיות של השייט שקשה להבין אותו ואפילו לצלם אותו. אבל ברגע שנכנסים לעניין, זה אחד מענפי הספורט החכמים ביותר שקיימים באולימפיאדה. הרי שייט זה לא כדורגל, ולא נהיים מזה מפורסמים, וזה בטח לא איזה כוכב נולד, אז למה? שייט זה סוג של מחלה, זה לא ספורט. אתה נתפס לזה, ואי אפשר לעזוב. זה לא, גם שאף אחד לא יודע, ואין תהילה ודברים כאלה, עושים את זה בשביל הנשמה. מה מניע אותך? אני מחובר לזה מגיל 12. זה מין חיידק שדי קשה לך להשתחרר. אני גם כן בא ממקום של תרומה לקהילה. אני מרגיש שכל אלוף בסופו של דבר שצומח פה, אז יש לי איזשהו חלק קטן בזה. אנחנו מתעסקים בספורט, ספורט זה משחק, אנחנו צריכים ליהנות ממנו, צריכים לאהוב את זה. זה לא עבודה, זה קשה, עובדים קשה, אבל עושים את זה מאהבה. ואצל הבנות האלו זה מאוד ברור לעין, וזה גם ברור להם. בגלל זה כל כך כיף לעבוד איתם. הם עושות את זה מצאו לים, בגשם ובסערה עם חיוך. שלושת הצוותים האלה גדלו פה בשדות ים? לא, הבנות הן מיישובים שונים בארץ, כאשר הגרעין הקשה הוא בנות שדות ים, אבל
ברור לנו שברגע שמגיעים לטופ, ובמיוחד מתעסקים עם 3 צוותים, זה בלתי אפשרי שיישוב כזה קטן של 700 נפשות תוכל לספק, נקרא לזה חומר גלם, מספיק בשביל לייצר כל כך הרבה אלופים. יואו! תזניק שם! למצב הצהוב בדייג! תמיד מלאה למצב הצהוב בדייג! ליאור מה השתנה מאיך שניהלו אותך בקמפיין האולימפי לבין מה שקורה פה? שייט הוא ספורט יחידני. אנשים הם לרוב זאבים בודדים, עובדים לבד. כאן זה לקחת 3 צוותים שרוצות לעבוד ביחד, שמתחייבות לעבוד ביחד לאורך כל התקופה, שיש להם את היכולת להגיע להישגים מדהימים, וכל אחת מהם תעזר בשנייה גם ברצון לנצח אותה. מבחינתי התפיסה הזאת היא תפיסה, לי היא תפיסה חדשה יחסית. עליי מהפך, על המצוף שאני שם מהפך, צד הנה. זה הולך להיות עכשיו 5 שנים ככה בערך, אז זה הדרך, או שזה הפודיום, או שזה שניהם? המטרה הראשונה שלנו היא בעצם אליפות ישראל בקיץ, ואחרי זה נראה איך הולך, לאן זה מתפתח. אנחנו מבחינתנו באמת נותנות לזה את הכל, משקיעות בזה 1001%, ואני מאוד מאמינה בסיכוי של זה להצליח ובעתיד של הפרויקט הזה. כשמסתכלים מהצד, הכל נראה פשוט ומובן מאליו. אבל למשל סיבוב שכזה או מהפך מתוזמן כפי שאנחנו רואים כעת, דורש שנים של אימונים, כישרון ויכולת שניתנים לפיתוח עם מאמנים, ציוד והשקעה רבה של זמן ומשאבים. אני אבא לילד תל אביבי, ראיתי את הכתבה הזאת, אני רוצה שהילד שלי ישוב דווקא בשדות ים, כן, אני אסיע אותו 3 פעמים בשבוע. אפשרי? אפשרי, בהחלט. היו גם דברים כאלה. אנחנו פתוחים לכולם. ההפך, אנחנו מעוניינים שילדים שמוכשרים ורוצים ייכנסו אלינו מחר. אתה רואה ילדים אחרי שנה שהם כאן, אתה לא מאמין. בקטע של העצמאות, בקטע של הלקיחת אחריות, בקטע של לדעת את הגבול, מה כבר מסוכן ולא עושים, עד לאן מותר. זה עושה לילדים, זה בית ספר, זה בית ספר לחיים, וזה בית ספר שמתחיל בגיל 7 ונגמר, אצלי עוד לא נגמר. כל שאתה נשאר בים אתה ממשיך ללמוד ממנו וזה מדהים. אני קפאתי פה עם צעיף על הגרון. כן. איך זה מסתדר? קל. אבל אדרנלין וחליפות והכל בסדר. אתה יודע, גם עובדים, אז בזמן שאתה עובד אתה בקושי מרגיש את זה. אנחנו צריכים כסף, כסף וכסף. המטרה של הכסף הזה זה ציוד, אימון והשתתפות באירועים בינלאומיים. בכל אגודה ימית שביקרתי בה עד היום, עניין המימון תמיד עולה על הפרק. אבל בשי צריך לזכור שמפרשים וסירות ברמה הזו מתפקדים זמן קצר, ועל מנת לעמוד בשורה הראשונה עם המתחרים בעולם, באמת דרושה כאן השקעה לאורך שנים עם החזר שהוא מעבר לאופק.